באוניברסיטת בר אילן. פרופסור אלפר הוא פרופסור חבר במחלקה לפילוסופיה יהודית באוניברסיטת בר אילן. ספרו Jewish Questions in an Age Without Plato זכה בפרס גולדשטיין גורן לספר הטוב ביותר במחשבת ישראל בשנים 2019 עד 2021. היום הוא גם החוקר הראשי בפרויקט של אייסף 622.22, פירושו המילות הזרות לשמואל אבן טבעון ויסודות הפילוסופיה בעברית. הוא מייסד אתר המהדורות הדיגיטליות של מהדורות.com. הרצאתו בין סדר לימוד נבואי וסדר לימוד מדעי בספר מורה נבוכים. תודה רבה. תודה, תודה לך. הרמב״ם מאוד אהב לכתוב מבואות. אנחנו יודעים את זה כי הוא כתב הרבה מבואות לכל הספרים, ואולי גם אפילו פרקים, חלקים בתוך הספרים, ולפעמים הוא כתב אפילו מבואות למבואות. הרעיון לכתוב מבוא הוא רעיון ימי ביניימי, שמקורותיו נמצאים אצל תרבות הפרשנות האריסטוטלית באלכסנדריה הרבה זמן לפניו. שמה אנחנו מוצאים שכל הפילוסופים כתבו בעיקר פירושים, באורים על אריסטו. זאת הייתה הדרך הטובה והברורה המקובלת לכתוב פילוסופיה לאורך איזושהי 1500 שנה. כחלק מזה הסבירו את דרכם דרך המבואות, כדי להסביר מה הולך לקרות בספר הזה, מה יקרה שם ומה עוד איך לקרוא דווקא את הספר הזה. ותוך כדי כך המציאו גם דרכים להסביר איך ללמוד בכלל, באיזה סדר צריך ללמוד. אצל הרמב״ם אנחנו מוצאים את הסדר לימוד אחד במבוא למבוא לחלק הראשון שלו לספר מורה הנבוכים, ואני קורא לסדר הלימוד הזה סדר לימוד הנבואי. זה סדר לימוד שאנחנו מוצאים שם בתחילת הספר. הוא שם את זה במבוא שהוא איגרת לתלמיד. איגרת לתלמיד מסוים שהוא רבי יוסף בן יהודה, שהוא אליו מיועד מורה נבוכים ולאנשים אשר כמותו. אצלו אנחנו לומדים שהוא בא לרמב״ם, הרמב״ם פונה אליו ישירות מאדם אל חברו. הוא אומר לו, מאז באת אליי וכיוונת מקצות הארץ לקרות לפניי, גדלה מעלתך בעיניי, לרוב זריזותך על הדרישה ולמה שראיתי בשיריך מחוזק התשוקה לדברים העיוניים. בערבית זה מדובר פה על אשתייק, התשוקה. זאת שם התחילה ללמוד, התחילה ללמידה, מה שהוא רוצה ללמד במורה נבוכים. משהו צריך, גם שאוק, הוא קורא לזה גם אחר כך שאוק. אפשר להבין את השאוק, את התשוקה של התלמיד הזה, מהשירים, וגם מהמקמת, החיבורים שהוא כתב בפרוזה, כתביך וחרוזיך, כשהוא כתב מאלכסנדריה. והוא צריך גם, הרמב״ם אומר, לבחון את הציור שלך. המילה גם בערבית פה זה תסאור, איך הוא יכול להשיג את הדברים, את הצורות של הדברים, את הרעיונות שנמצאים שם. שמה אנחנו מוצאים גם את הרקע של התלמיד הזה, ואם אנחנו זוכרים שהספר הוא מיועד לא רק לתלמיד הזה, אלא גם לכל אנשים שכמותו, זה הרקע שמי שאמור לקרוא את מורה נבוכים. מדובר במישהו שקראת עמי, הוא קרא עם הרמב״ם, אנחנו לא נקרא עם הרמב״ם את הספרים האלה, אבל הוא זכה לכך, מה שהוא קרא מחוכמת התכונה, כלומר מהאסטרונומיה, ספרי אסטרונומיה, ומה שקדם לך, ממה שאי אפשר מבלעדיך הצעה לה. אז מה שקודם לחוכמת התכונה, קודם לאסטרונומיה, מה שאתה צריך ללמוד לפני שתוכל ללמוד אסטרונומיה, שהיא
החוכמות הלימודיות. כלומר, כשזה יותר קל לנו בשפה היוונית, מתמטיקה. בעברית אומרים לימודיות, זה התרגום מילולית של המילה ביוונית מתמטיקה ותעלימיה בערבית. העיון במתמטיקה ובאסטרונומיה היה עיון אופייני, במיוחד בספרד במאה ה-12, כשהוא כתב את הדברים האלה, אנחנו מוצאים הרבה שעוסקים בתחומים האלה, שהלכו וגדלו, בעיקר מבחינה מה שנקרא, אפשר לומר שהוא נאופלטוני או רק מוגבל, אפשר לומר לעניינים האלה, ואולי גם כמה דברי אסטרולוגיה שנזכרת לפני כמה הרצאות. אז הרמב״ם מציין, כשהוא קרא את הדברים האלה, הוספתי בך שמחה, הוא היה מאוד שמח, לטוב שכלך ומהירות ציוריך הוא יכול להשיג את הדברים מאוד מהר ומאוד טוב, והוא, היה לו תשוקה גם, שוב אנחנו חוזרים על הרעיון של התשוקה, לחוכמות הלימודיות עצומה, והנחתיך להתלמד בהם. וכאשר קראת עימי מה שקראתו ממלאכת ההיגיון, שוב, אנחנו יכולים להיעזר מהיוונית, לוגיקה, זה התרגום של המילה לוגיקה, סינת אלמנטיק בערבית, שזה הגיע לעברית כמלאכת ההיגיון. אז הוא למד קודם, כן, היה לו, התחיל עם התשוקה, אחר כך הגיע למתמטיקה, אחר כך אסטרונומיה, ואחרי זה הוא למד לוגיקה. נקשרתי תאכלתי בך וראיתיך ראוי לגלות לך סודות ספרי הנבואה. ואחרי זה הוא מתחיל להתעניין בסודות. הוא רוצה, הרמב״ם רוצה להראות לו את הסודות. והוא ממשיך עם זה, תוספת ביאור, והוא רוצה לבאר לתלמיד דברים מן העניינים האלוהיים, על אומור אלהיה. ובמצב הזה, התלמיד שלנו עדיין נמצא נבוך, והוא דפקתך הבהלה, ונפשך החשובה תבקש ממך למצוא דברי חפץ, ולא סרתי לדחותך מזה ולצוותך לקחת הדברים על הסדר. כן, הוא צריך ללמוד בסדר הנכון, זה מה שמאוד חשוב, ואנחנו אכן מוצאים פה את הסדר החשוב. למה צריך ללמוד את הדברים בסדר הנכון? שיתאמת לך האמת בדרכיו, שלא ייפול האמת במקרה. הרעיון של נפילת האמת במקרה, או היקין, הוודאות במקרה, זה בא זה רעיון של אלפא רבי בעצם, מהאנליטיקה פריאורה, וגם נמצא בפירושים שלו לספר הטופיקה של אריסטו, ושם אנחנו מגלים שזה כאילו להגיע לאמת, למשהו שוודאוי, אבל בלי מה שנקרא מופת, בלי רעיון שהוא מכריע, רעיון שהוא גם ידע שהוא באמת ודאי. הוא נראה ודאי, אבל הוא לא באמת ודאי, זה במקרה. הפתרון לבעיה הזאת הוא ללמוד את הדברים לפי הסדר. הספר הזה, זאת אומרת מורה נבוכים, הוא נכתב עבור התלמיד הזה, כי הוא נאלץ לצאת מן הרמב״ם, הוא הגיע ממורוקו והוא עכשיו בעצם עבר לחלב, ששם הוא פתח כנראה בית ספר, שלמדו את הנושאים האלה, כולל גם מורה נבוכים. אז מפה אנחנו יכולים לשחזר את הסדר הלימוד הנבואי. איך אפשר לקחת את הדברים על הסדר? כלומר, מי איגרת לתלמיד? להתחיל כמובן עם התשוקה, התשוקה לידע, הכל מתחיל משם. אחר כך ללמוד את המתמטיקה, אחר כך את האסטרונומיה, אחר כך את הלוגיקה, ואחר כך סודות ספרי הנבואה והעניינים האלוהיים.
כן, אם, זאת, זה הפחות או יותר מה שהוא צריך לעשות, והספר, שלושת הדברים הראשונים, הם דברים שהתלמיד הגיע איתם מלכתחילה, ואולי קצת לוגיקה, ואחר כך הוא בא למורה נבוכים, והוא לומד טיפה לוגיקה, הוא לומד שמות משותפים, הוא לומד איך לפרש פירושים לפי המשל הנכון, ותוך כדי כך הוא גם פונה לסודות ספרי הנבואה, במיוחד מעשה בראשית, מעשה מרכבה, והעניינים האלוהיים. וזה פחות או יותר מבנה של מורה נבוכים. זה הסדר שהוא אמור, זה פחות או יותר שלושת הדברים האחרונים. אז תשימו לב, תזכרו את הסדר הזה, כי אנחנו נגיע באמצע מורה נבוכים, אנחנו לומדים על סדר אחר. אנחנו לומדים על הסדר הזה מפרק ל"ד של החלק א', ששם יש, הרמב"ם מונה כמה סיבות המונעות לפתוח הלימוד באלוהיות, בעניינים האלוהיים. מה שזה בסוף מגלה לתלמיד, יש כמה קשיים. אנחנו נדבר על הקושי השלישי, אורך ההצעות, כלומר הדברים שצריך ללמוד קודם. ה-prerequisites, מה שצריך, הידע, מה שצריך ללמוד קודם לדברים האלוהיים, העניינים האלוהיים. שוב, אנחנו, כשאנחנו מסתכלים על הדבר, אנחנו מתחילים שוב עם התשוקה, כשאבן תיבון מתרגם פה תאווה, למרות שהערבית תשאוק הוא פחות או יותר אותה מילה. אנחנו מתחילים עם התשאוק, ואנחנו מדברים הרבה על השאוק הזה שמופיע, כן? הוא מדבר על, מאירים מישהו באמצע הלילה, שואלים אותו אם הוא רוצה לדעת על השמיים, על מה שיש בעולם, על המלאכים, איך נברא העולם, מה תכליתו, לפי סידורו, לקצתו עם קצתו, ומהי הנפש, ואיך התחדשה בגוף, וכמובן האדם הזה יש לו תשוקה, יש לו את השאוק ללמוד את הדברים האלה, אבל הוא לא רוצה לקחת את הזמן, כי כדי ללמוד את כל הדברים האלה כמו שצריך, צריך ללמוד את הדברים לפי הסדר. והוא מסתפק, האיש הזה, בדמיונים מחזבים. והרמב״ם, אני מקצר פה טיפה בזמן, אז אני לא אקרא את כל הרעיונות פה, אבל יש פה כל מיני דברים שצריכים ללמוד כדי להגיע לעניינים האלוהיים. ויש, מכיוון שהכל קשור לכל דבר אחר, צריך ללמוד בעצם את הכל. אז הוא מאמץ פה פרוגרמה של לימוד. איך ללמוד מדעים, איך ללמוד מה שקורה בעברית של ימי הביניים, החוכמות. אנחנו מוצאים את הפרוגרמה הזאת פה, בחלק א', זה מתחיל עם מלאכת ההיגיון, אחר כך הלימודיות, כלומר ביוונית, מתמטיקה, לפי הסדר שוב, ואחר כן בטבעיות, שוב ביוונית זה פיזיקה, ואחר כן באלוהיות, ושם זה המטרה, כן? אנחנו רוצים להגיע לאלוהיות. אז צריכים ללמוד את כל הדברים האלה כדי להבין את זה, כדי להגיע בצורה הנכונה. כלומר, יש לנו סדר לימוד אחר, סדר לימוד של המדעים. סדר הלימוד הזה מתחיל שוב עם התשוקה, הוא מגיע ללוגיקה, אחר כך מתמטיקה, אחר כך פיזיקה, ובסופו של דבר מגיע כן למטאפיזיקה, אלהיית הדברים, העניינים האלוהיים, כן? וזה קצת שונה ממה שראינו קודם. כן? אם אנחנו כוללים את הספר התכונה כחלק מהמתמטיקה, שצריך ללמוד את המתמטיקה על הסדר, אז זה כולל את כל החלקים, אז אפשר גם לראות שיש פה דמיון עד המתמטיקה, עד התכונה, יש דמיון מסוים לסדר שראינו בהתחלה, הסדר של מורה נבוכים, הסדר של התלמיד, סדר הלימוד. אוקיי, זה יהיה קצת יותר ברור בהמשך. רק רוצה לציין במילות ההיגיון עוד ספר שכתב הרמב״ם,
יש לו גם אנחנו מוצאים את את הרעיון שכדי ללמוד מה שהוא נקרא שם על פילוסופיה העיונית, על פלספה, על אלמיה, צריך ללמוד קודם את בסדר הזה, את הלימודיות, את הלימודית הטבעית והאלוהית, כלומר מתמטיקה, פיזיקה ואז מטאפיזיקה. ולפני זה הוא אומר צריך גם מלאכת היגיון, וזה הנושא של ספר מילות היגיון. כלומר, אנחנו מקבלים את הסדר הלימוד המדעי שוב במילות היגיון, שזה מתחיל מלוגיקה, עובר למתמטיקה, עובר לפיזיקה ועובר למטאפיזיקה. אם אנחנו משווים את זה בין מורה נבוכים חלק א', פרק למד ד', למה שיש לנו ממילות היגיון, ניתן לראות שמדובר באותו סדר, רק שבמילות היגיון לא מתחיל, הוא לא מזכיר את התשוקה ללמידה. אני מניח שמי שקורא את ספר מילות היגיון, הוא כבר יש לו את התשוקה, ולא צריך להזכיר את זה, אחרת אנשים בלי תשוקה לא קוראים לוגיקה. ועכשיו אנחנו יכולים לראות גם שיש פה שני סדרי לימוד. יש את הסדר הלימוד שלומדים בתוך הנבואי של מורה נבוכים, של איגרת לתלמיד, מה שאנחנו מוצאים שם, שהוא מתחיל עם התשוקה, עובר למתמטיקה, עובר אחר כך ללוגיקה, ומשם לסודות ספרי הנבואה, משם לעניינים האלוהיים. מול זה יש לנו את הסדר הלימוד המדעי, שנמצא בחלק א' פרק למד ד', וגם במילות היגיון. מתחיל שוב עם התשוקה, עובר ללוגיקה, עובר לפיזיקה ועובר למטאפיזיקה. אם אנחנו עושים קצת שינויים, שינויים קלים, לפי מה שיש לנו בתוך מורה נבוכים ומה שהוא אומר, אפשר לתקן טיפה את הסדר הלימוד. אז יש את התשוקה, מתמטיקה, כולל אסטרונומיה, לוגיקה, שכולל גם שמות משותפים, כי זה חלק גדול ממה שאנחנו רואים במורה נבוכים. ואז סודות ספרי הנבואה, כלומר, מעשה בראשית שהיא הפיזיקה, ומעשה המרכבה שהרמב״ם אומר שזה המטאפיזיקה. זה הוא אומר בהקדמה שלו לחלק א'. אם אנחנו משווים את זה לסדר הלימוד המדעי, אנחנו מקבלים משהו די דומה. אך יש כמה שינויים שמאוד חשוב לנו לציין פה. קודם כל, זה מתחיל עם תשוקה, השינוי הקל ביותר להסביר זה ההיפוך של מתמטיקה ולוגיקה. אם תשימו לב בסדר לימוד הנבואי, לומדים מתמטיקה קודם ואז עוסקים בלוגיקה. במדעים אתה אמור ללמוד קודם לוגיקה ואחר כך מתמטיקה, זה מאוד שימושי כי במתמטיקה אתה צריך לוגיקה עד היום הזה. אבל לצורכי הרמב״ם זה לא היה ככה, כי הוא לא רצה להכניס שיעורי מתמטיקה לתוך מורה נבוכים. אז ככל הנראה הוא סיכל את הסדר כדי שמתחילים עם מתמטיקה, הוא יכול להתחיל עם לוגיקה, עם ידע אולי חלקית של, של, של התלמיד, ולהתחיל מיד עם השמות המשותפים, ואחר כך להגיע לשאר הדברים. הבעיה היותר גדולה היא השאלה אם יש באמת זהות בין מעשה בראשית של הפיזיקה, ובין הפיזיקה שלומדים תוך שמונה ספרים, ובין מעשה המרכבה של שאולי מזוהה עם המטאפיזיקה וספרי המטאפיזיקה שאתה לומד בספרי המדעים, כלומר המטאפיזיקה של אריסטו בתרגומו לערבית וגם הפירושים הנמצאים על הספר הזה. ושמה אנחנו אפשר לומר במבט די מהיר שהפיזיקה היא זה ספר שהוא מסודר, וגם המטאפיזיקה, אפילו שזה קשה לראות את הסדר בתוך המטאפיזיקה, הם מסודרים באופן הרבה יותר, במבנה הרבה יותר ברור ממה שאנחנו מוצאים של סודות ספרי הנבואה במורה נבוכים. הסודות נמצאים
כל אחד בפרק שונה, צריך לחבר אותם, להוציא אותם, זה חלק גדול מהמפעל שהקורא צריך לעשות כדי לקרוא את זה. ומה שאני רוצה לטעון פה, שהרמב״ם נותן לקורא של מורה נבוכים משימה די גדולה. היא המשימה לסדר את הידע שהוא מקבל שם, בכל מה שהוא רואה בפירוש של המעשה בראשית, מעשה המרכבה, ולסדר את זה בעצמו, ולראות האם הוא מתאים לפיזיקה ולמטאפיזיקה, כן, האם זה באמת מתאים, האם אפשר לחבר אותם, לשים אותם ביחד, ומדובר בספר שהוא מיועד לנבוכים, כמובן, שמה שקשה להם זה דווקא לעשות בדיוק את זה, דווקא לחבר את הצד הנבואי, או מה שאפשר לפרש מהנבואה, לחבר את זה, להבין את זה בהתאם לסדר הלימוד המדעי, לפיזיקה ולמטאפיזיקה של אריסטו, ומשם אפשר לראות ש... לא בכדי אמרו שמורה נבוכים לא תמיד פותר את הנבוך מהמבוכה. אני אסיים פה עם דברי שמואל בן תיבון בפירוש המילות הזרות שלו, שהוא מדבר שם גם על חוכמת הטבע, ששם זה הדבר שהכי פחות נמצא אצל מורה נבוכים. אין, יש הרבה ספרים שם, זה מה שהוא אומר, אמהות החוכמה הזאת הם ספרים הנמצאים לאריסטו בה, והוא אומר שיש גם שמונה ספרים שם, ומה שהוא אומר פה גם מראה לנו את חלק גדול מהקושי הזה, כך הוא מסיים את החלק שלו על חוכמת הטבע. ואני, שמואל, איני רואה בפרשת בראשית פרקים רק, כאילו איני רק זה איני אלא בעברית של ימי הביניים, אני רואה רק במיעוט מזער ממה שבאלו הספרים. כלומר, פרשת בראשית שנמצאת שם, שאנחנו מפרשים אותו כדי לקבל את הפיזיקה, על פי הרמב״ם של אריסטו, זה מעט מאוד ממה שיש בספרי הפיזיקה של אריסטו. אינו חלק ממאה ולא ממאתיים. וזה נמשך אחר דעתו בפירוש הפרשה הראשונה בכוונת התורה בכתוב בה. כלומר, גם הרמב״ם יודע את זה. גם הרמב״ם יודע שמורה נבוכים הוא לא כולל את כל המדעים בתוכו. הוא יכול, אפשר להבין אותו כמבוא עצמו למדעים, כמו ששמואל בן תיבון ומתרגמים ממשפחת בן תיבון גם הבינו אותו, שזה ההתחלה ללימוד והפתיחה ללימוד מדעי, ומה? אפילו לוגיקה, כן, אין שם הרבה, אבל פה הוא רק מזכיר את הפיזיקה. יש מעט מאוד מהפיזיקה, אז וזה פתיחה, זה אמור להיות נקודת פתיחה, משם אתה ממשיך ואתה לומד עוד ועוד, וכמובן זה הזמנה לקוראים לרמב״ם, קוראים של שמואל בן תיבון ללמוד עוד. תודה רבה לכם. תודה רבה פרופסור יהודה אלפר. אני ככה הקשבתי להרצאה וחשבתי עליי כמורה, שהוא לא רק הנשר הגדול, הוא גם המורה הגדול. והמשפט שלו, הוספתי בך שמחה, אז ככה לחשוב על זה, שמורה צריך גם להוסיף שמחה בתלמיד, לטוב שכלך או מהירות ציוריך. אז תודה רבה.